המרכז לפיתוח קריירה מלווה את הסטודנטים והסטודנטיות, הבוגרים והבוגרות של אונו ביציאה מוצלחת לשוק התעסוקה. תוכלו לעזר בנו כדי לשדרג קורות חיים, להתכונן לרעיונות עבודה, לטייב את פרופיל הלינקדאין וכמובן במקורות חיפוש משרות. לאורך כל שנת הלימודים, המרכז מקיים סדנאות שיעניקו לכם ידע פרקטי ליישום במקום העבודה או בעסק שלכם. אנחנו זמינות עבורכם בתחנת המידע ובכל המדיות החברתיות. מוזמנים ומוזמנות לפנות אלינו, אנחנו נשמח לעזור.